אני לא מאמין שאני אומר את זה, אבל אשכרה נגנב לי הרכב. לפני יומיים הלכתי לישון אצל חברה שלי דריה, ובשעה תשע וחצי הלכתי לאוניברסיטת רייכמן בשביל להחנות שם את האוטו ולהטעין את הרכב, כדי שיום למחרת יהיה לי מאה אחוז ואני אוכל ללכת לצילומים. בשעה שבע בבוקר באתי לחניון, ואשכרה אין רכב. הייתי באמת בהלם ובשוק, ואפילו לא האמנתי שדבר כזה יכול לקרות. ישר התקשרתי למשטרה, ובעצם אמרתי להם מה קרה? אתם יכולים לראות פה גם שבע וחצי הבוקר. וכמובן גם הלכתי פיזית לתחת משטרה והגשתי בעצם תלונה. ניסינו באמת לאתר את הרכב בכל דרך אפשרית אפילו נכנסתי לאפליקציה אבל ראיתי שאין קליטה ככה שבאמת אין צ'אנס לאתר את הרכב מרחוק. אפילו שככה חקרתי לעומק וניסיתי להבין באמת מה קרה הבנתי שהחלון פתוח והם נכנסו דרך החלון. ושתבינו הם כל כך גאונים שמחכים אשכרה ליד עמדות טעינה בלילה בשביל לקחת את הרכב לשטחים או לאן שזה לא יהיה במאה אחוז אתם קולטים כאילו את הגאונות אני הכי מתוסכל בעולם מהמצב, ועזבו שנייה את הרכב, אוקיי, נגיד יש ביטוח, היה לי שם תיק מצלמה בשווי 40 אלף שקל, וזה באמת הדבר הכי מבאז בעולם. <אז> כמובן שעם המצב במדינה שלנו היום, <laughs> באמת, אני לוקח הכל בפרופורציה, אבל <laughs> זה, זה פשוט, כאילו, זה, זה, זה לא נתפס שאשכרה יש כאלה חילות אדם, באמת. למי שלא יודע, רכב שהיה לי זה רכב BOD, והבנתי שהוא בין הגניבים היום בארץ, אז אם יש לכם רכב כזה, שימו עיטורן, ובאמת אל תשאירו שום דבר ברכב, וגם לא בעמדת עינה בלילה, כי יגנבו לכם את זה. אם מישהו שמע, ראה, או יש לו איזה דרך לעזור, אני הכי אשמח בעולם להחזיר לפחות את הציוד או את מה ששלי. זהו, אני אחי אוהב אתכם בעולם, ותודה רבה שהקשבתם.